שלום לכם, כאן אלון כדורי מכדוריס מדיה, והיום אנחנו הולכים לעשות משהו שונה. כמו שאתם רואים, אני בתוך אפליקציית פאוור-אפס, וזה מה שאנחנו הולכים לבנות היום. היום הבן שלי חגג 4 שנים, וערכנו מסיבת יום הולדת בבית, ואמרתי, למה לא לעשות אפליקציה מאוד נחמדה לילדים שיגיעו למסיבה, שיוכלו לבוא ולצלם את עצמם, ואז הכל ישמר לי בסופו של דבר בתוך שיירפוינט. אז בואו נראה קודם כל איך האפליקציה עובדת. ברגע שאני לוחץ על התמונה, אז זה תופס את התמונה כמו שאתם רואים פה, ואם אני לוחץ על Save, הדבר הזה בסופו של דבר שומר את זה בשיירפוינט, מעלים את התמונה, ואם אני ניגש עכשיו לספריית השיירפוינט, הנה התמונה עלתה לספרייה, וזה מה שאנחנו רואים. רוצים לדעת איך בניתי את זה? בואו נתחיל. אז למרות שמדובר באפליקציה די פשוטה, היא עדיין כוללת הרבה רכיבים. והיום אנחנו נלמד איך לעבוד עם רכיב המצלמה, לעבוד עם קולקשן, שזה בפני עצמו שווה סרטון, איך אנחנו בעצם בונים זרימה בפלואו ששומרת את התמונה לתוך ספריית המסמכים בשיירפוינט, וכמובן בסופו של דבר, איך אנחנו מתניעים פלואו מתוך פאוור-אפס. אז בואו ניגש למלאכה. אוקיי, אז בואו נבנה את האפליקציה ממש מאפס. אני בדף הבית של פאוור-אפס ואני הולך לאזור הקנבס ואני יוצר קנבס, אפליקציה ממש ריקה. אני בוחר לעשות את זה בתצורה של טאבלט, מסך מלא ולא טלפון. ברגע שהאפליקציה נפתחת, אז קודם כל בואו נשים את תמונת הרקע כמו שראיתם באפליקציה שלי. אני הולך ל-Background Image, מוסיף את תמונת הרקע שלי. גורם לתמונה להיות כסטרץ' שתתפוס לי את כל המסך, ועכשיו נתחיל לשים את כל הרכיבים שלנו על האפליקציה. דבר ראשון, אני הולך לכפתור האינסרט, ותחת מדיה אני אוסיף את המצלמה, את הקמרה, ואני אמקם אותה פחות או יותר פה, כמו שהייתה באפליקציה המקורית. לא משנה כרגע הגדלים, אני לא בטוח שאני אשמור על אותם גדלים כמו שעשיתי מקודם, אבל פחות או יותר כדי שנבין איך הדברים עובדים. הדבר הבא שאני הולך לעשות זה להוסיף תמונה. התמונה היא בעצם הולכת לתפוס את כל מה שאני אצלם דרך המצלמה, וכדי שכל מי שמצלם יראה מה הוא צילם ויוכל להעלות את זה לאחר מכן לשיירפוינט. בוא נגיד במצב אידיאלי הייתי צריך למקם את התמונה ממש על קונטרול של המצלמה, כך שלא היה לנו בעצם אזור מפוספס והיינו בעצם תופסים את התמונה, רואים את התמונה, ואז זה היה אולי מתחלף בחזרה למוד של לקיחת התמונה. אבל לצורך הנקודה אני כן אשמור על מה שבניתי באפליקציה המקורית ונמקם את זה אחד ליד השני. שוב, אני לא שומר על הגדלים. שני דברים יש לנו להוסיף, זה נושא של האייקונים. אייקון ראשון, אני אוסיף פה את האייקון של טראש. האייקון הזה אני השתמשתי באפליקציה כדי לנקות בעצם את כל התמונות שנשמרו לי בקולקשן, אנחנו תכף נדבר על זה. בואו נצבע את זה רגע בצבע אחר, כך שיהיה קצת יותר בולט על הרקע הזה. נצבע את זה בצבע אדום. וכמובן את כפתור השמירה, אותו כפתור שאני אשתמש בו כדי לשלוח את התמונה לתוך השיירפוינט. אז גם פה אנחנו נמקם את זה כאן, ונגדיל את זה טיפה, ונשתמש בצבע אחר. בואו נראה בצבע הזה. אוקיי, אז עכשיו שיש לנו בעצם את האפליקציה פחות או יותר מסודרת, בואו נראה איך אנחנו גורמים לדבר הזה להתנהג בפונקציונליות שאנחנו רוצים. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים לדבר על קולקשן. מה זה בכלל קולקשן? קולקשן זה array, זה איזשהו אזור שאני יכול לשמור נתונים ארעיים בתוך האפליקציה כדי להשתמש בה לאחר מכן. אז ברור לכם שאם אני עכשיו מצלם את עצמי, אני ממש לוקח תמונה, אני רוצה לשמור אותה איפשהו כדי שאני אוכל להציג אותה בינתיים בתוך האפליקציה על ידי פקד התמונה, ולאחר מכן כנראה לעשות איתה משהו, לשלוח אותה לשיירפוינט. קולקשן נמצא פה תחת view, אנחנו יכולים לראות את כל הקולקשנס שלנו, וקולקשן זה בדרך כלל במבנה טבלאי, אפשר לשמור כל נתון החל מתמונה, החל מנתוני מטה דאטה אם אתם בונים טפסים. זה דבר מדהים שיש בפאוור-אפס, אנחנו עובדים איתו המון. כמובן כמו שאמרתי,
יהיה כנראה סרטון שלם רק על הנושא של קולקשן, אבל כדי לראות איך אנחנו מתנהלים באפליקציה הזאת, אז ככה אנחנו עובדים עם זה. מה שאני אעשה עכשיו, אני בעצם אגרום לכך שברגע שאני לוחץ על פקד המצלמה, בעצם זה ייקח תמונה. זה פשוט ישמור תמונה של ברגע שלחצתי. מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט נלחץ על פקד התמונה. אתם יכולים לראות שהמצלמה קוראים לה 0. עכשיו, זה דבר שחשוב לציין, כי אם אתם הולכים לבנות אפליקציה לסמארטפון, סמארטפון הרי יש לו שתי מצלמות, יש לו את המצלמה הקדמית והאחורית, לרוב הקדמית תהיה 0 והאחורית תהיה 1, אז דעו לכם, כדי, אם אתם רוצים להחליף בין המצלמות, אתם צריכים להערך לזה בעניין הזה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נלך לאקשן, ובאון סלקט, ברגע שאנחנו לוחצים על הפקד, אני רוצה שיקרה משהו. אז כדי לעבוד עם קולקשן, אנחנו נעשה דבר כזה. אנחנו נרשום Clear Collect. אוקיי, אנחנו רוצים לתפוס את הערך, את מה שאנחנו נקבל מתוך המצלמה לתוך הקולקשן, ואנחנו נותנים לזה בעצם מעין שם שלנו לקולקשן. אני קורא לזה עכשיו Call ו-Photos, אוקיי? פסיק, ואני הולך לפקד המצלמה שלי, שפקד המצלמה שלי נקרא קמרה אחת, ובעצם מה אני רוצה לתפוס? אני רוצה לתפוס את התמונה, אוקיי? אז מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אעשה פריוויו לאפליקציה, אני אלחץ על הפקד, ובואו נראה מה קרה אם אני הולך לביו ולקולקשן. והנה, אתם יכולים לראות שתפסתי את התמונה, אני עדיין לא רואה אותה בשום מקום, כי עוד לא קראתי לה מתוך הקולקשן, ולרוב כשאנחנו עובדים עם תמונות בתוך קולקשנס, אנחנו שמים את זה תחת טבלה וזה תחת URL. זכרו את זה, כי תכף אנחנו נשתמש בזה. עכשיו, בואו ניקח את התמונה ששמרתי מקודם ונדביק אותה על פקד התמונה פה. אני לוחץ על פקד התמונה, כרגע יש לי את זה כ-sample image, זו התמונה שלי, ובואו נחליף את זה עם הערך או הפלט שהיה לנו בתוך הקולקשן. לרוב כשאנחנו עובדים בקולקשן, קולקשן אנחנו מדברים על array, אנחנו מדברים על אסופה של רשומות. לכן יכול להיות שיש לי יותר מרשומה אחת, אבל מה שאני רוצה לרוב לעבוד איתו זה הרשומה הראשונה. אז אני אשתמש בפונקציה שנקראת first, אוקיי? אני אקרא לקולקשן שלי, ואני אקח בעצם את העמודה היחידה שיש לי כרגע בטבלה, בטבלת הקולקשן, שזה ה-URL. והנה, כמו שאתם רואים, אוטומטית תפסתי לי את מה שהולך פה. עכשיו שימו לב מה קורה פה, ברגע שאני עכשיו אפעיל את הפקד ואני אקח תמונה, אז כל פעם זה ישתנה, אז בואו ננסה. 1, 2, 3, כל פעם הוא לוקח את הנתון האחרון שהוא שמר בפקד. אוקיי, אז יש לנו עכשיו מצלמה שעובדת, שיודעת גם לשמור את התמונה לתוך קולקשן, ואנחנו יודעים לשלוף מתוך הקולקשן. בואו עכשיו נעשה דבר אחרון בנושא של קולקשן, וזה בעצם שאני רוצה באיזשהו שלב להיפטר מהתמונה שיש לי. הרי האפליקציה מדברת על כך שאני לוקח את התמונה, אני שומר את התמונה לשארפוינט, ואני מנקה את התור, אני מנקה את הקולקשן או את הטבלה הזאת מכל תמונה אפשרית כדי להתכונן לתמונה הבאה. את הדבר הזה אנחנו נדביק לתוך האייקון של פח הזבל, והאייקון של פח הזבל גם פה ב-on select, אני בעצם משתמש בפונקציה שנקראת clear, וקליר היא מנקה, כמו שראיתם ישר, הוא נותן לי את הקולקשן, את הכל פוטוס, וזהו, זה כל הסיפור. אז בואו נראה. קודם כל, מבחינת ה-view, אני כן יכול לראות שיש לי פה איזושהי תמונה, אני רואה את זה גם פה, אבל ברגע שאני אריץ את זה, בואו ניקח תמונה חמסה כזאת, אוקיי? וברגע שאני לחץ על הפח, אופה, נעלמה התמונה, זה אומר שאין לו מה להביא, ואז הקולקשן שלי נמחק. בוא נעשה את זה עוד פעם ועוד פעם, וזה עובד כמו שצריך. מה שנשאר לנו עכשיו לעשות זה בעצם לטפל בפקד הזה של השמירה. עכשיו, לפני שאני בכלל מטפל בו, הפקד הזה אמור להתניע flow שאמור לקחת את התמונה, להעלות אותה לספריית שרפוינט. אז בואו נעבור עכשיו למסך של flow ונראה מה עשינו שם. כדי לחסוך בזמן בסרטון, אני מציג לכם כבר את הפלואו המקורי, רק שהורדתי ממנו את כל הקסטומיזציות ונעשה זאת ביחד. למעשה, הפלואו, הטריגר שלו הוא פאוראפס. פשוט רושמים עם פאוראפס בעת פלואו ריק, ולוקחים את הדבר הראשון שיש בטריגר, הראשון והיחיד.
ולאחר מכן אנחנו מוסיפים את הפקדים הבאים: compose, create file ב-SharePoint ו-update file properties. עכשיו בואו נראה איך אנחנו גורמים לפלואו להעלות תמונה מתוך הפאוור-אפס לתוך ספריית מסמכים ב-SharePoint. מבחינת ה-SharePoint אז יש לי ספריית מסמכים, ואני אשתמש בספרייה המקורית שנקראת דניאל. אין פה משהו יותר מדי מתוחכם. זו ספרייה פשוטה, רגילה, ואנחנו נשתמש בה בפלואו כדי לאחסן את כל התמונות שאתם יכולים לראות כבר, הן קיימות פה במערך של הספרייה. אז בואו נראה, אנחנו נתחיל מקומפוז, ואנחנו משתמשים בקומפוז לצורך הדבר הבא. לפני שאני מגיע לקומפוז, כדאי שנראה את זה. כשאנחנו יוצרים פייל ב-SharePoint מתוך PowerApps, אז מבחינתנו יש לנו שני ערכים, כמו שאתם רואים פה. יש לנו דבר שנקרא create file, file content, ו-create file, file name. עכשיו באופן טבעי אפשר להגיד לו שה-file name זה בעצם ה-file name, וה-file content זה ה-file content. וזה אמור להספיק. אבל לא, זה לא אמור להספיק, כי כשאנחנו שומרים קובץ, והוא בעיקר תמונה, אנחנו צריכים לעטוף אותה באיזשהו סממן שיאמר בעצם ה-SharePoint, הנה זה הגיע מתוך הפלואו, אז בוא תמיר את זה לקובץ שאתה יכול לעבוד איתו ושאפשר להעלות אותו לטובת SharePoint. אז מה שאנחנו בעצם עושים, את זה אנחנו נשאיר, את הפייל נאם אין לנו שום בעיה איתו, הוא לוקח את זה מתוך הפאוור-אפס. יש לנו בעיה עם איך שאנחנו מטפלים בפייל קונטנט. אז אנחנו ניגש כרגע לאינפוט של הקומפוז, ואנחנו ניגש לאקספרשן, ופה כדי להביא קובץ מתוך PowerApps שישמר בתוך SharePoint, אנחנו צריכים להשתמש בפונקציה הבאה שנקראת Data URI to Binary. מה שהוא בעצם עושה, הוא לוקח כל קובץ וממיר אותו למשהו בינארי ש-SharePoint יודע לעבוד איתו. אנחנו נפתח סוגריים, ובעצם כל מה שיש לי פה זה לקחת את אותה עמודה שראינו מקודם, Create File, File Content. איפה נמצא את זה? נחזור לדיינמי קונטנט ונסמן את זה. וזהו. ואז זה יוצר לנו מצב כזה של Data URI to Binary, Trigger Body, Create File, File Content, וזה, העטיפה הזאת אמורה להספיק לנו. עכשיו כל מה שנותרנו לעשות זה פשוט במקום לקחת את הערך המקורי, אנחנו ניקח את ה-Output, ואז יש לנו בעצם את ה-File Content עטוף כמו שאנחנו רוצים אותו. אנחנו רק נסיים את ה-Flow, וכל מה שיש לנו לעשות עכשיו זה לכוון את הפלואו בשני המקרים לספרייה הספציפית שלי, ומבחינת ה-ID אני בוחר את item ID, וזהו חברים, זה הפלואו שאמור להעלות לנו את הקובץ מתוך הפאוור-אפס לספריית ה-SharePoint בתצורה של תמונה. בואו נלחץ על save ונחזור לפאוור-אפס. אוקיי, אז חזרנו לפאוור-אפס, וכל מה שנותר לנו עכשיו זה לטפל בכפתור ה-save כדי שישמור את זה ב-SharePoint, למעשה יריץ את הפלואו שיעלה את זה לספרייה. אז ברגע שאני לוחץ על הכפתור, אני אלך ל-Actions ואני לחץ על Flows, כי פה אני רוצה עכשיו לקשר את הפלואו שבנינו. הפלואו שבנינו נקרא דניאל, אני לוחץ עליו, ושימו לב שהוא מוסיף אותו עכשיו לתוך ה-PowerApps כ-Trigger, זה לוקח כמה שניות, ואוטומטית הוא הכניס לי את השם של הפלואו, נקודה run, זה מאוד חשוב. ודרך אגב, אתם לא חייבים לעשות את החיבור, אתם יכולים מראש, אם אתם יודעים את שם הפלואו שלכם, תוכלו לקרוא השם של הפלואו נקודה run, פתח סוגריים, ועכשיו הוא מצפה לקבל שני אלמנטים, שראינו את זה גם בפלואו. אחד זה את הפייל נאים, את אותו שם הקובץ שאנחנו בעצם הולכים להגדיר בתוך ספרת ה-SharePoint, וכמובן, מה תוכן שאני רוצה להעלות למעלה. אז מבחינת הפייל נאים, אם אנחנו נקרא לזה במשהו שהוא סטטי, נגיד לתוך העניין, נקרא לזה משהו כזה, דניאל JPG, ואני כן חייב לתת את הסיומת, כי זה בינרי, אז כל קובץ שאני אעלה, יהיה דניאל JPG, וזה אומר שכל קובץ שאני אעלה, הוא ידרוס את הקובץ הקודם. אז מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות משהו שנותן איזשהו ערך רנדומלי לסיפור הזה. כדי לתת את הערך הרנדומלי, אני בעצם אעשה את הדבר הבא, שימו לב. אז אני כן אלך על דניאל, אוקיי? שזה מבחינתי השם של הבן שלי, שאיתו אני רוצה ללכת. אני אלחץ על ampersand, end, אני אוסיף את ה-end, ואז אני אוסיף פונקציה שנקראת run. run זה פונקציה של רנדומלי, נותן מספר רנדומלי, ומבחינתי זה מספר שהוא חד-חד ערכי כל פעם. אז דניאל, end, run, end,
וניחשתם נכונה, פה אני אתן את הנקודה JPG שלי, ובזה סגרתי את כל הנושא של הפייל נים. פה יצרנו את נושא של שם הקובץ. עכשיו הוא מצפה לקבל ממני את הפייל קונטנט. ובפייל קונטנט אנחנו ראינו מה שבעצם יש לנו על התמונה. מה יש לנו על התמונה? יש לנו את הפונקציית ה-first, שזה בעצם לוקח את זה מכל פוטוס, וכל זה בתחת URL. וזה מכסה לנו כבר את כל הסיפור. אני יכול לסיים פה, ללחוץ על סייב, והכל יעבוד כמו שצריך, אבל אני רוצה לעשות עוד איזשהו טריק קטן מאוד נחמד. אני רוצה שכל פעם שאני בעצם לוחץ על המצלמה שלי, תופס את התמונה, אתם זוכרים, לוחץ על סייב, הוא בעצם לוקח את התמונה, מעלה אותה לשיירפוינט, ואז אני רוצה לנקות את הקולקשן שלי. אני רוצה להתחיל מחדש כל פעם. כדי להוסיף עוד פונקציה לתוך on select קיים, אני משתמש בנקודה פסיק, ואז אני אשתמש בדיוק כמו שהשתמשתי בפקד של פח הזבל, clear, call photos, ובזה סיימנו חברים. מה שנותר לנו לעשות עכשיו, זה ללחוץ על preview, ובואו ננסה, בואו נראה אם זה באמת יעבוד. אני אתן פה שוב את החמסה שלי, בואו נלחץ על save, ונקווה לטוב. הנה יש לנו כל חושב, והתמונה נעלמה, ובואו נסתכל בשיירפוינט שלנו, והנה, a few seconds ago, בואו נראה, והנה התמונה שלנו. אז למעשה אפשר לומר שדי בצורה די פשוטה אפשר להרים אפליקציה כזאת. זה לקח לי אולי חצי שעה, אבל כמובן שצריך להבין את הקומפוננטות ואת הקונטרולים השונים ואיך דברים עובדים מבחינת קולקשן. והיום מעבר לאפליקציה הזאת, שהיא אפליקציה אישית פרטית ולא אפליקציה עסקית, למדנו לעשות הרבה מאוד אלמנטים כמו עבודה עם קולקשנים, עבודה עם פלואו, חיבור פלואו לפאוור-אפס, וכמובן להעלות את זה לשיירפוינט. אז מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים על פאוור-אפס, פלואו וכל מה שקשור באופיס 365. להתראות!